הרב בני לאו, שמואל א', פרק כ'. בפרק הקודם, פרק י', עצרנו בנקודה שבה גם שמואל, גם שאול, גם דוד, כולם נמצאים בניות ברמה, כולם מתמלאים ברוח אלוהים, כולם מתפשטים מכל החיצוניות, מכל הבגדים, מכל התפורה, מכל הכתרים, והכל הכל מתמלא ברוח אלוהים, גם שאול בנביאים, גם דוד לילה שלם עם שמואל בניות ברמה, מתמלא ברוח לקראת בריחתו מפני שאול. ברור לכולם שפרק י' הוא פרק הבריחה הגדולה, מכאן דוד לא יחזור יותר לארמון, והנה פרק כ', הפרק של היום, פרק ארוך, פרק של 42 פסוקים, פרק שכולו נמצא בתוך איזה מבחן, שוב מבחן שיונתן עושה, האם שאול אכן מתכוון לחסל את דוד או לא. מוזר מאוד, המיקום של הפרק הזה מעלה חשד גדול, שמה הוא לא נמצא במקומו. הרי יכול להיות שהוא זז, הוא אמור להיות קודם לפני בריחתו, אבל העיקר בפרק הזה הוא לא באמת הניסיון של יונתן לבדוק את שאול, כמו להפריד את הפרידה הגדולה בין שני הדבקים. יונתן, שכל כך אוהב את דוד כנפשו, נאלץ להיפרד ממנו. הפרק הזה הוא לא פרק הבדיקה כמו פרק הפרידה. אם אנחנו נחשוב ונסתכל מי הוא הדמות הקובעת את כל הפרק הזה, אין ספק, לא דוד, לא שאול, רק יהונתן. יהונתן הוא השחקן שנמצא בכל פסוק מפסוקי הפרק הזה. פרק גדול שמחולק, מי שעוקב אחרי המבנה, באופן מאוד מאוד ברור לשני חלקים. החלק הראשון מתאר לנו את התכנון, את התכנון של יונתן, זה עד פסוק כ"ג, אחר כך עד סוף הפרק, הביצוע, איך מייצרים את הבדיקה של האם שאול אכן מתכוון להרוג את דוד. כל אחד אפשר לחלק מהחלקים אלה לעוד שני חלקים, מפגש ראשון בארמון אצל יונתן, שדוד בודק את הכוונה, אחר כך החלק השני הוא מעבירים את זה לשדה, אחר כך אנחנו עוברים את אותו דבר עם שאול בארמון, ושוב יונתן עובר לשדה. אפשר לעשות פה הרבה ניתוחים ספרותיים שרואים את המקצב של הפרק, רואים את ההרמוניה של הפרק, פרק כל כך יפה, אבל אני רוצה לשים את העין על יהונתן. אותי מעניינת עכשיו באמת התכלית של הפרק, התכלית של הפרק ששמה את כל הזרקורים, לא אל דוד ולא אל שאול, אלא דווקא אל יונתן שלחוד ממש בין אביו לבין אוהבו. הפרק מתחיל בפליאה הגדולה. הפליאה הגדולה כשדוד בא ליונתן ואומר לו, מה עשיתי, מה עווני, מחטאתי לפני אביך כי מבקש את נפשי. ואנחנו יודעים אכן, כל מילה של דוד בסלע, כל מילה נכונה. ויונתן מצידו עונה בצורה מופלאה כל כך, ויאמר לו, חלילה, לא תמות, הנה לא יעשה אבי דבר גדול או דבר קטון ולא יגלה את אוזני, ומדוע יסתיר אבי ממני את הדבר הזה, אין זאת. עכשיו, אנחנו הרי בוגרי פרק י'. פרק י' התחיל במילים, וידבר שאול אל יונתן בנו ואל כל עבדיו להמית את דוד. אז יונתן יודע. וכל הסיפור שיונתן מנסה להניא את אבא שלו בפרק י', גם את זה עברנו. אז מה זה הפשר של כאן, חלילה לא תמות, הוא לא יעשה דבר גדול וקטון לא יגלה את אוזני? יש פה משהו שאפשר לשני כיוונים ללכת. אחד, הכיוון של ביקורת המקרא שאומרת, הפרק איננו במקומו, הפרק הזה שייך קודם, ואנחנו שמים אותו פה משום מה, יש פה איזושהי תקלה של אורך. אבל אם אנחנו רוצים ללכת בקצב שיש לפנינו כאן, על פי סדר הפרקים, אפשר להיכנס לתוך ממש, לתוך נפשו של יהונתן. מה יהונתן חווה עם אבא שלו בפרק הקודם? כששאול אומר ליהונתן ולכל עבדיו להמית את דוד, אנחנו יודעים שזו רק סיבה אחת, רוח רעה שמשתלטת על שאול. אין פה שום דבר שהוא בא מתוך תבונה מדינית או מתוך מחשבה רציונלית. יש פה רק איזושהי מרה שחורה, יש פה ממש טירוף הדעת, ויונתן יודע, ויונתן משתדל להסיר את הרוח הרעה. יש לנו כל הזמן את הדבר הזה שיונתן מלווה את אבא שלו, הוא האיש הקרוב ביותר לאבא שלו, אבל הוא גם המודע ביותר. אבא לא מאוזן בנפשו. יש פה חולי שמשתלט על אבא כפעם בפעם. ומה שאומר עכשיו יונתן לדוד, הוא אומר לו, אתה לא תמות
מכיוון שאבא לא ימית אותך בלי לגלות את אוזני. מדוע יסתיר אבי את הדבר הזה? אין זאת. זאת אומרת, אבא אכן יש לו רוח רעה, ואבא אכן עשוי להתפרץ, אבל הוא לא רוצה להרוג אותך באבון. כשאתה שואל דוד, מאבוני, מחטאתי, לא עבית ולא חטאת. כי אם אתה עבית או חטאת, אבא היה אומר לי. ואז וישבע עוד דוד ויאמר, ידוע ידע אביך כי מצאתי חן בעיניך. ויאמר, אל ידע זאת יונתן פן יעצב, אבא מסתיר ממך, אומר דוד ליונתן. חי השם כי כפסע ביני ובין המוות. ויונתן אומר, מה תאמר נפשך ואעשה לך? אז עכשיו דוד מייצר את הבדיקה הזאת אצל יונתן, מחר סעודת החודש, אני אפקוד את מקומי, ונראה איך אבא מגיב, אני הולך הביתה. אני הולך הביתה. הדבר הזה בעינינו כבר נותן לנו את קריצת העין של דוד אל יונתן. הרי מה עניינו של יונתן? עניינו נאמנות לבית, כלומר לאבא, לבין נאמנות לדוד. הוא צריך לבחור בין נאמנויות. ומה שעושה דוד בתוך המעשה הזה של יום החודש, סעודת החודש, דוד בעצם אומר, תשמע, יונתן, כשישאלו איפה אני? אני בבית. אני הולך הביתה, ואבא ישאל איפה אני, אז אני הלכתי לאכול בביתי. מה זה אומר? זה אומר שסעודה המשפחתית קודמת לכל. זאת אומרת שלמרות סעודת המלך שהוא עושה לעבדיו הקרובים ביותר, למרות אולי הכבוד שמרעיפים על ראש הנאמנים, דוד בוחר במשפחה את הנאמנות על פני המלוכה. דוד רומז אולי ליונתן, שבסופו של דבר גם הוא יונתן, יצטרך לבחור בין נאמנות לנאמנות. עכשיו, זה רק רמיזה שנמצאת פה בתוך הפרק. השלב השני הוא השלב שאנחנו בוחנים איך מתבצע המעשה שיונתן עושה. וזה מתחיל כמובן רק בחלק השני. ויאמר לו יונתן, מחר חודש ונפקדת כי ייפקד מושבך. יש לנו פה ממש תיאור איך ידווח יונתן לדוד על מזג הרוח, צריך לומר, של שאול. נעיר עוד הערה אחת קודם. במעבר בין שני החלקים יש לנו עוד דבר. ויכרות יונתן עם בית דוד. שימו לב, לא עם דוד. כשדוד אומר לו, אני רוצה שאתה תתן לי את האינפורמציה איך מגיב אבא שלך לזה שאני בחרתי בבית מאשר במלכות, אני רוצה לכרות איתך את הברית הזאת, אומר הפרק בפסוק ט"ז, ויכרות יהונתן עם בית דוד, וביקש אדוני מיד אויבי דוד, ויוסף יהונתן להשביע את דוד באהבתו אותו, כי אהבת נפשו אהבו. אין פסוקים כאלה. הפסוקים האלה הם שיר אהבה של יונתן לדוד עם ברית לבית דוד. וכל הנאמנות הזאת עומדת כאן בסתירה מול החוויה האינטימית של הבית, הבית של שאול שיונתן לצידו. כשמגיע סוף סוף הסעודה, דוד מתחבא בשדה, המלך יושב לאכול לחם כפעם בפעם, ויונתן יושב בצד ויפקד מקום דוד. דוד ביום הראשון שאול לא אומר מאומה, מקראו, בלתי טהור, יש לו איזה טומאה. אבל ביום השני כשנפקד מקום דוד, אומר שאול אל יהונתן בנו, וכאן אני מבקש מה שאני כבר כמה ימים מדגיש על ההבדל בין יונתן ליהונתן. כשכתוב יונתן, זאת נאמנות אינטימית שבין שאול ליונתן בלי קשר לדוד. בכל מקום שכתוב יהונתן, זוהי הנאמנות של יונתן לדוד. וכאן פעם יחידה, אני שוב שם את העין, ביום השני של סעודת החודש, ביום השני שנפקד מקום דוד, פסוק כף זין, ויומר שאול אל יהונתן בנו. שאול מבין שכאן יהונתן נאמן לדוד ולא נאמן לו. מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום, ויען יהונתן את שאול. נשאול נשאל דוד ממדי עד בית לחם, שלחני כי זבח משפחה לנו. הוא ציווה לי אחי, מצאתי חן אם עלתה והראה את אחי. על כן לא בא. ככה בפשטות מדווח יונתן לאבא שלו על פקידת מקומו של דוד.
התגובה של שאול מאוד מאוד מדויקת. אין לו מילה רעה לומר על פקדתו של דוד, אלא רק על תמימותו של יונתן. וייחר פסוק למד, אף שאול ביונתן ויומר לו, בן נעבת המרדות, הלא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי, לבושתך ולבושת ערוות אמך, כי כל הימים אשר בן ישי חי על האדמה, לא תיקון אתה ומלכותך, ואתה שלח וקח אותו אליי, כי בן מוות הוא, חד משמעי, אל תגידו שמרה שחורה, אל תגידו שהוא נמצא בתוך איזה אפלה או בתוך עננות. שאול מפוקס לגמרי, מבין היטב היטב את את המציאות הזאת שיהונתן מבריח את דוד, ובבחירה הזאת הוא מקלל בכללה נמרצת את בנו, את קרובו, את האיש, איש סודו, האחד והיחיד, את יונתן. אחרי שהוא מקלל אותו, מגדף אותו, הוא גם אומר לו באופן הפשוט, אין מצב, כל עוד בן ישי פה, אתה לא תהיה שושלת מלוכה. אבל הוא יונתן לא חושב על הדבר הזה. יונתן ממשיך בשלו, הוא קם מעל השולחן, ואומר לו, למה יומת, מה עשה? הוא לא מוכן להשלים, ואז הוא חוטף את החנית, ובורח מן השולחן, ולא אכל כי נעצה וליבו. ומה שנשאר לנו בפרק, זה רק את מעשה החיצים. ותראו גם כאן מה נהיה. נהיה דבר נורא נורא מעניין. הוא מגיע אל השלב שהוא צריך בשדה לספר לדוד דרך החיצים מה אמר אבא. עכשיו בואו נזכר, בחלק הראשון אומר יונתן לדוד, הוא אומר, אתה תסתר ואני שלושה חיצים אורה לשלח אל המטרה. אני אשלח את הנער, לך מצא את החיצים. אם אמור אומר לנער, החיצים ממך והנה ככנו, אז שלום, כי אתה יכול להתקרב. ואם אני אומר לאלה מחיצים ממך והלאה, כלומר רחוקים, אז תברח מהר, כי שלחך השם. זה הסתר, זה הקוד, זה העיתות שאני אעביר לך, אומר יונתן בחצי הראשון של הפרק. והנה, הגענו לאירוע באמת, מה שנקרא עכשיו, לא על יבש, עכשיו ברטוב. עכשיו אנחנו חווים את המעשה, ובתוך המעשה הזה, אומר, עושה יונתן את מה שהוא אמר, מורה את החיצים, אומר לנער, רוץ מצא את החיצים, ויבוא הנער, ויקרא יונתן אחר הנוער, ויאמר, הלא החצי ממך והלאה. מה זה אומר? אם החצי ממך והלאה, עכשיו דוד צריך מהר לברוח. ואז יונתן קורא אחר הנער, חושה, אל תעמוד. ואז הנער בורח ובא אל אדוניו, והנער לא ידע מאומה. מי כן יודע כמובן? דוד הנחבא בתוך השדה ויונתן, רק הם יודעים. ואז יונתן משנה את התוכניות, ויתן יונתן את כליו אל הנער אשר לו, לך הווה העיר. הנער בא, אני בפסוק ממלף, ודוד קם אצל הנגב, ויפול לאפיו ארץ וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו עד דוד יגדיל. משהו השתבש. דוד היה אמור לברוח, אבל יונתן מבריח את הנער כי הוא רוצה להיפרד. כל הפרק הזה, כל הפרק הזה הוא הפרידה שבה דוד יברח ויונתן יחזור לביתו עם שבועה, לך לשלום, נשבענו שנינו בשם השם לאמור, השם יהיה ביני וביניך ובין זרי ובין זרעך עד עולם. השלב הזה הוא השלב שבו אנחנו רואים איך שיונתן בוחר להיות בבית, ודוד יוצא עכשיו לדרכו. השבירה הזאת של מה שתוכנן מראש מבטא רק דבר אחד, שאתה יכול לתכנן אלף תוכניות מתוך איזושהי רציונליות, מתוך הבנה שהיא לגמרי לגמרי בתחום המושכל, אבל יש רגש. ואהבה עצומה שיונתן פעם בו, אהבה שפעמה בליבו של יונתן, לא אפשרה לו רק לראות את החץ, לצעוק הלאה ולהתנתק מדוד. הוא היה צריך עוד רגע אחד, עוד חיבוק אחד, עוד נשיקה אחת, ויבכו איש את רעהו, דוד יגדיל, נפרדו, והם עוד ייפגשו, אבל לעולם לא בתמונה הזאת.